בוקר טוב, יום חמישי, י"ח שבט, יום פקידתה של אמי מורתי, י' דברי התורה לעילוי נשמתה, והנה המפרשים הקשו הלא בדין הרג שאול הכהנים הנ"ל, שהרי מרדו במלכות, כי אין נשאלים אלא למלך, והם עשו לדוד מלך, כששאלו באורים ותומים. כמבואר במדרש, שטען שאול על אחימלך שעשהו מלך, ומתרצים, כי כאשר משך שמואל בדבר השם לדוד למלך ונגיד על עמו, כבר פסקה מלכות שאול, כי ניחם השם על מלכותו כנודע. ואמרינן בגמרא, שהספדה יקרא דחי. ביקשו בתוספות, אם כן, למה היה רעב בשביל שלא נספד שאול כהלכה, ועלו ישראל מחלו על כבודם, ותרץ התוספות שמלך שני. אם כן, מוכח ששאול עד יום מותו היה קרוי מלך. ואם כן, כדין המית לגבעונים, כי הם היו מורדים במלכות. ואם כן, למה כתבה שהמית לגבעונים, מה הטענה נגדו? דהיינו נוביר הכהנים, ותרץ הגמרא, באשר משפטו שם פועלו. ויובן, במה שיש לדייק, וכי משוא פנים יש בדבר. דוד המלך ביקש להרוג נבל, לולי בקשת אביגיל, וטען כי הוא מורד במלכות. ועל אבנר כונן דוד בריגתו, וכי לא מרד אבנר יותר בדוד מבן נבל, הלא היה שר צבא שאול, ורדף לדוד בתכלית הרדיפה וגרשהו מארץ ישראל. אבל התירוץ על השאלה הזו שנאמר במדרש על פסוק בנות ישראל על שאול בחנה עמל בשכם שני, כשהיו בעליהם יוצאים למלחמה או לתורה, היה שאול זן ומפרנס נשיהם ובנותיהם, ולכך אף על פי שאמר לו השם ניחמתי כי המלכתי, אבל בזכות הצדקה נתארכה לו מלכותו. צא ולמד מנבוכדנצר הרשע, בשביל צדקה העריכה מלכותו, שאול הצדיק על אחת כמה וכמה. אם כן, בזכות צדקה חזרה ונמשכה לשאול המלוכה. אך זה התירוץ ייתכן באיש המחשיב צדקה למצווה. אם כן, יש לו תירוץ על חושבו שאול למלכות, כי צדקתו עומדת לו. מה שאין כן, מי שממאס בצדקה וחושבה לנקלה על כוחך זה, הוא אין לו תירוץ במורד במלכות בדוד. ואומר כי שאול מלך, כי הלא לדעתו אין מצווה צדקה כל כך לבטל גזרות הקדוש ברוך הוא, אשר אמר ניחמתי כי המלכתי. וזהו הטעם שדן דוד לנבל, כי הרי נבל לא היה אכפת לו בצדקה, שהיה איש כלאי ולא נתן פיזר לאביונים. ומכל מקום, אז אם אתה מחזיק מצדקה, אז אתה יכול לתמוך בשאול, אבל אם לא, ומכל מקום פרץ בדוד ולא תיארהו בתואר מלך כלל, אם כן בן מוות הוא. אבל אבנר שהיה צדיק ובעל צדקה וגמילות חסדים, אם כן הוא שפיר יש לו תירוץ, כי בזכותו ניתנה לו המלוכה עוד. ולכך מצווה לשמוע בקולו ולעשות כאשר יצווה. וממילא אין כאן מורד במלכות בית דוד. וזוהי הקינה שאמר דוד, החמות נבל דווקא ימות אבנר, כי אתה חושב כמו שנבל חייב מיתה, כן אבנר, ועל זה אמר אינו כן. כי אבנר ידיך לא אסורות ורגליך לא לנחושתיים. הרצון, הכוונה, שהיו ידיו פתוחות ליתן צדקה לכל, וברגליו עץ לעשות מילות חסדים ולא היה נחושתיים. על כן יש לו תירוץ על הנעל, ואינו בכלל מורד מלכות. כן, למה ימות כבני עוולה וכמות נבל? והרי דלכך היה שאול מתואר בתואר מלך. ועל כן היו ישראל מחויבים להספידו, כמו שכתב התוספות, מלך שני. הכוונה היותו נותן צדקה וגמילות חסדים, והם העריכו מלכותו. אם כן, כמו שיש לו שכר על הצדקה, אם כן, אף מהראוי לקונסו על הריגת כהנים עבדי השם. כי אף שהיו מבני אלים, מקום מקום גם הם היו נותנים צדקה, ומחיים נפשות גבעונים. ומה ישנה זה מזה? אם בצדקה אנחנו אומרים יחופר אבון שאול, אף בצדקה יחופר בית אלי. ולכך אמרינן, באשר משפטו שם פועלו, כי הכל חד היה, שטבע השם אבון שאול בזכות הצדקה. כלומר, מכיוון שלשאול יש את המעלות שלו בזכות הצדקה, אז אם כן גם אבון נובה עיר הכהנים נזקף לחובתו, גם כן בזכות הצדקה. ומזה נלמד לקונן על עם השם, על עם השם בעלי תורה גמינות חסדים ויראה עד למאוד. איך כנפול בני עוולה נפלו חמות נבל, ולא יש עיר מלאת גמילות חסדים בעולם כמו פראג, המחזיקים על שולחנה מאות ואלפים בעלי תורה ועירה, וגם יש ללמוד כמה גודל הצדקה, ולכן כעת המתנדבים בעם לצדקות עניים ודלים,
האזלה, גירוש, ייתנו בלב שלם. כי הלא בזכות הצדקה, הכל תלוי כדאמרי במדרש. כי תישא את ראש בני ישראל, אין תישא אלא הלוואה, דכתיב כי תשה ברעך. אמר הקדוש ברוך הוא, חייבים לישראל, ובמה יפריעו חובתם? במחצית השקל. ויש להבין מה היה זה חוב, ומה תיבו, מי יקדמוני והשלם, אמר השם. ועל זה נדבר בעזרת השם בהמשך.